הרי הם יכולים, אולי מותר לי להגיד על עוד נושא אחד. כל ברמה. כשהתחיל, התחיל על דברים טובים, נכון? רק להגיד דברי תורה, להגיד הרצאות טובות, להגיד. בזמן האחרון, אתם יודעים כל ברמה מה זה? שמעתם שיש קינה מתחילה כל ברמה? לא יודעים אותה. אתה יודע אותה? לא יודע, לא שמעת אף פעם בתשעה באב? אתה יודע אותה? כל ברמה נשמע בללה. בהתחלה זה היה רק כל ברמה, עכשיו זה נשמע גם בללה. מה הוא מפרסם דברים שקרניים נגד ש"ס? כמה שיכול מכפיש. צריכים על כל דבר ללכת לעשות הכחשות, כן? צריך לסגור את זה. בעוונותינו הרבים, אנחנו לא יודעים, האינטרסים הורגים אותנו.